התנועה המזרחית בארץ פעלה ופועלת רבות כדי לחשוף את מנגנוני הדיכוי הקיימים בחברה, המובילים לפערים המתמשכים שבין מזרחיים לאשכנזים. לרכבת הזו הצטרף בשבוע חולף אמנון לוי, יוצר הסדרה השד הדתי. עשרות פעילות ופעילים הצטופפו בבית תנועת אחותי שבדרום תל אביב לצפייה משותפת בפרק הראשון של הסדרה. אמרתי לה, אמא, את יכולה לשפשף אותי טוב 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 שאני אהיה קצת יותר לבן? לאחר הצפייה המשותפת, התקיים דיון בנוגע לחשיבותו של הפרק ולרגשות שעלו בעקבותיו. הוא מצד המדע שלנו, זה מאוד חשוב לי להגיד, שזה יהיה ברור. וסביר להניח שיש עוד המון אנשים שראו היום אולי את הפרק הזה, וככה זז להם שם משהו, ופתאום מבינים שזה לא נחלת העבר, וזה לא משהו שעבר, וזה משהו שהוא קיים היום במובהק, ושמעו את זה מהפה של הילדים והנוער האלה שגדלים שם, ואיפה שלא שולחים, בכל המשרדים הכי גדולים שמנהלים את המדינה ומייצגים את החברות הכי גדולות ואת הבנקים, את לא תמציא כמעט עורכי דין מזרחים, ואת תמציא עורכי דין מרקע מאוד מאוד מסוים, עם תפיסת עולם מאוד מסוים. השד הדתי מבחינתי זה מילה מקבילה להשתקה. עדיף שתסתמי את הפה, שזה גם השתקה וגם דה-לגיטימציה מאוד קשה. אני מתדרת במזרחיות כמו קישוט כזה קטן על החוצה, ואני לא קולטת שזה צלקת, כאילו... והיה משהו בתוכנית הזאת שאני חושבת שהיא תעשה חוויה מאוד עמוקה להרבה אנשים שיראו אותה. המשאלת לב שלי זה שכל המזרחים היום ישבו לראות הסדרה הזו, מזרחים. איך הוא הולך לאשכנזים? ואז כל מי שלא היה פרידמן או ליבוביץ' וזה, היה סימון לידו. שאלתי את המג"ד למה, הוא אומר אני רוצה לראיין אותם באופן אישי. אז הבנתי שבשם יצחק נהל, להשתלב יש לי בעיה. שולה, אני רוצה להגיד לך שהיום, כאילו בקטע הזה, השיפוט שלי על להגיד, אני מזרחית אנדרדוגית מיליטנטית, שהסתכלת אליי ואמרתי, אני לא מבינה את הקרב הזה, אני מבינה את הקרב הזה ואני שותפה לו. הקרנות של הפרקים הנוספים בסדרה התקיימו בימי חמישי הבאים בבית אחותי.